שלום לכל אוהדי בית"ר ירושלים שמעורבים במחאה נגד ההנהלה. אני ברק כהן, אני עורך דין שמלווה ומייצג את מטרות המחאה, והם מאבק להפסקת המעורבות של ארכדי גאיודמא כבעלים ואיציק קורנפיין כיושב ראש, ומאבק נגד מערכת קבלת ההחלטות של ההנהלה בכלל במישור המשפטי. מחר אמורה להתקיים הפגנה מול הבית של איציק קורנפיין במושב אורה. יש הרבה דיבור לגבי האם ההפגנה חוקית או האם ההפגנה היא לא חוקית, וחשבתי שנכון שאני אסביר את המצב המשפטי בקשר להפגנה הזאת על רקע המצב המשפטי בקשר להפגנות בכלל. דבר אחד שחשוב לדעת ולהכיר אותו: לא כל הפגנה שאדם מעורב בה צריכה אישור של משטרת ישראל. יש הפגנות שצריכות אישור, יש הפגנות שלא צריכות שום אישור ואפשר לקיים אותן בלי שום פנייה בכלל למשטרת ישראל, פשוט לקיים את ההפגנה. ההפגנה שתתקיים מחר במושב אורה לא צריכה שום אישור של משטרת ישראל, לא צריכה שום פנייה למשטרת ישראל. למה? משום שכדי לקיים את ההפגנה באופן שמחייב אישור צריכים להתקיים 3 תנאים ביחד. זאת אומרת, אם אני מקיים הפגנה ויש בה את 3 התנאים הבאים, אני חייב ללכת למשטרה לבקש אישור. מהם התנאים שחייבים להתקיים ביחד? 1. ההפגנה מונה יותר מ-50 אנשים. כנראה שיהיו יותר מ-50 אנשים בהפגנה מחר מול הבית של איציק קורנפיין. זה לא מספיק. צריך שההפגנה בנוסף תהיה תחת כיפת השמיים, זאת אומרת במרחב הציבורי, לא במקום סגור. גם התנאי הזה מתקיים. זאת אומרת, ההפגנה תהיה יותר מ-50 אנשים והיא תהיה תחת כיפת השמיים. אלא מה? שיש עוד תנאי שגם אותו חייב שיתקיים כדי לחייב מפגין לבקש את האישור, והוא בהפגנה יישאו נאום מדיני או שמתקיימת תהלוכה. עכשיו, בהפגנה שמתקיימת מחר לא מתקיימת שום תהלוכה אלא עמידה במקום מסוים בסמוך לבית שלו, ולא ניסה שום נאום מדיני. לקרוא קריאות במגה ולהניף שלטים ולהכריז סיסמאות זה לא נאום מדיני, ואין שום קשר בין מה שקורה מחר מבחינת התוכן לבין נאום מדיני. זו מחאה נגד ההנהלה, אין שום קשר, לא מתקיימת תהלוכה, עמידה במקום, ולכן התנאי השלישי של תהלוכה או נאום מדיני לא מתקיים. התוצאה היא שלגבי ההפגנה והאופי של ההפגנה מחר אין שום צורך באישור. המשטרה יודעת שאין צורך באישור, אלא מה? בתור מי שמכיר הפגנות מכל הסוגים, בכל הזירות של מאבקים שונים, המשטרה תמיד עושה את זה. המשטרה עושה תמיד את המאמץ לשכנע שאתה חייב אישור. למה? כי יש להם אינטרסים שיהיו פחות הפגנות, זה משנה להם את מערך העבודה, הם צריכים להתארגן, חובה עליהם הלא לגבי כל הפגנה לבוא ולסייע, הם חייבים לבוא ולסייע להפגנה מחר להתקיים. וכמה שפחות הפגנות יותר טוב למשטרה מבחינת היקף העבודה, אין להם אינטרס שיתקיימו הפגנות, בכלל. לא רק לגבי בית"ר. כל הפגנה מבחינתם זה עבודה נוספת, לכן לגבי כל קבוצה של אנשים שמבקשת להפגין, אומרים לא, אתה צריך לבוא לבקש אישור. לא צריך לבקש אישור לגבי כל הפגנה. אני אומר רק לשם הדוגמה, אני במוצאי שבת הולך עם מאות אנשים לבית של שר האוצר ברמת אביב, אנחנו לא ביקשנו, אין לנו שום כוונה לבקש ואין שום אישור, ואנחנו נלך לשם מאות אנשים. למה? כי זו סוג הפגנה שלא צריכה אישור. תאמינו לי, המשטרה תהיה שם ויארגנו את הכל. בלי פחד ובלי שום דאגה, משום שככה הדין, ככה החוק קובע. מי שפה מבקש לפסוח על החוק ולהכתיב לאנשים אחרים התנהגות שהיא מתוך שימוש בסמכות שאין להם, זו המשטרה. אין למשטרה סמכות לדרוש מאוהדי בית"ר שמבקשים למחות מחר, אין להם שום זכות לתבוע אישור. אני אהיה שם מחר, אני בא לשם בלי שביקשתי אישור ואין לי שום כוונה לבקש
אישור לפתוח את הפה שלי, כי זאת זכותי, והחוק מגן עליי במובן הזה. ואני הייתי מבקש מכל מי שרוצה למחות נגד ההנהלה ונגד הבעלים, שהסיבה שהוא לא מגיע לא תהיה בגלל אישור, כי אין שום צורך באישור. רק למען הסדר הטוב של הדברים, אני דיברתי גם עם המשטרה, הם יודעים על ההפגנה, ואני תיאמתי איתם שמחר אני זה שיקח אחריות מבחינת התיאום, איך תהיה ההפגנה, וזה רק למען הסדר הטוב, וזה מוסכם עליהם, ואני מחר אעשה את זה. אבל גם הם מבינים וגם אני מבין, וכל משפטן וכל מפגין מקצועי יודע, לא צריך אישור להפגנה הזאת. אז לכן, שלא יפחידו אתכם, הם עושים את זה, הפרסומים בתקשורת מצידם, הפרסומים וההודעות מצד המשטרה, הם נועדו רק לדבר אחד, שאנשים לא יבואו להפגין, לא יותר מזה, לא יהיו שם עבירות, והעצם ההשתתפות בהפגנה היא עצמה לא עבירה. אם אנשים יבצעו עבירות במהלך ההפגנה זה העניין אחר, אנחנו נשמור שלא יתבצעו שום עבירות מעבר לזכות שיש לכל בן אדם להפגין, להביע את חופש הביטוי שלו, לקיים מאבק צודק בעיניו, תוך כדי שמירה על הסדר הציבורי. אנחנו נשמור את זה בעצמנו. האמת היא שלא נראה לי שאנחנו צריכים את משטרת ישראל שתלמד אותנו איך לשמור על הסדר. אנחנו היינו בהפגנות יחד, ואני מכאן קורא לכל אוהד שרוצה להשתתף במחאה, שיגיע למושב אורה, לפי כנראה שהחבר'ה מארגנים גם את ההדרכה איך להגיע ואת הדרך להגיע. פשוט תגיעו. לא לפחד מקום שמישהו מבקש לקרסם לך בזכות מבלי שיש לו הצדקה. אז ניפגש מחר במושב אורה ובהצלחה במאבק.